הזוהר הקדוש, דף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם בפרשת אחרי מות, עמודים י' ג' עד ת' ו'. אנחנו באות למד ת' באות י' ב', ואל יבוא בכל עת אל הקודש. אות למד ת'. ויאמר השם אל משה, דבר אל אהרון אחיך, ואל יבוא בכל עת אל הקודש, וגומר. אמר רבי אבא, זימנין אית כמי קודש ברוך, ולשתקך רבן, ולשתקך בירחן, ולמיטבע באותי. וזימנין, דרבן לא השתקחו, וברוכן לא מזדמן, ודינין קשיין מתארין בעלמה. וזימנין, דדין נטלי, תחזי. זימנין אית בשעתה, דרבן השתקח, וזימנין אית בשעתה, דדין השתקח. וזימנין אית בשעת הדין השתקח וטליה. זימנין אית ביחה. דרבה השתקח באור. וזימנין אית ביחה. דדינין השתקחה. וטליה נלכולה. עוד למתת. ויומר, השם אל משה דבר אל אהרון אחיך ואל יבוא בכל עת אל הקודש. אמר רבי אבא, עיתים יש לפני הקדוש ברוך הוא למצוא רצון ולמצוא ברכות ולבקש בקשות. ויש עיתים שרצון אינו נמצא וברכות אינן באות ודינים קשים מתעוררים בעולם. אז אדם צריך לכוון את עצמו לפי העיתים. מי זה העיתים? מלכות. ולעיתים שהדין תולה, דהיינו שהדין עכשיו מצוי בעולם, בורא. העיתים יש בשנה שהרצון נמצא, ועיתים יש בשנה שהדין נמצא, ועיתים יש בשנה שהדין נמצא ותלוי. כלומר, שהדין תלוי הוא מאיים על העולם, אבל אינו פועל. עיתים יש בחודש שהרצון נמצא בהם, ועיתים יש בחודש שדינים נמצאים בהם, ותלויים על הכל. אפשר להוסיף. אפשר להוסיף. עיתים יש בשבוע שרצון נמצא בהם. עיתים יש בשבוע שדינים נמצא בהם. אפשר עוד להוסיף. עיתים יש ביום שרצון נמצא בהם. עיתים יש ביום שדינים נמצאים בהם. ואדם צריך לכוון את עיתותיו. אין לך מה להתפלל תפילת שחרית באמצע הלילה. מדוע? כי זה לא עת לחסדו של השם יתברך שיתפשט בעולם. תתפלל על אמונה, תגיד, ואמונה כל זאת בלילה. למה? כי תפקיד, אז זה עת ללילה. זמן לכל. ועת לכל דבר תחת השמיים. עוד מהם. עוד מהם, זמנין אית בשבועי דרעבן משתכחן, וזמנין אית בשבועי דדינין משתכחן בעלמה, וזמנין אית ביומי דרעבה השתכחה בעלמה ועלמה התבשמה, וזמנין אית ביומי דדינין תליין ומשתכחן, ואפילו בשעתה, ועל דקתיב ועת לכל חפץ וגומר, וכתיב, ואני תפילתי לך וגומר, וכתיב, דרשו השם בימצאו, וכתיב, למה השם תעמוד ברחוק? תעלים לעיתות בצרה. וכתיב, מרחוק השם נראה לי. וזמנין דיהו קרוב, דכתיב, קרוב השם לכל קוראיו. בגין כך, ואל יבוא בכל עת אל הקודש וגומר. עדים יש בשבוע שרצון נמצא, ועדים יש בשבוע שדינים נמצאים בעולם. הנה הוא מוסיף, לא ראיתי. ועדים יש בימים שהרצון נמצא בעולם, והעולם נתבשם, ואיתים יש בימים שדינים נמצאים ותלויים ונמצאים.
ואפילו בשעה יש עיתים שונות. ועל כן כתוב, ועת לכל חפץ תחת השמיים. אמרתי קודם לכל דבר, לכל חפץ. וכתוב, ואני תפילתי לך השם את רצון. מתי? במנחה. של שבת היא ממש את רצון גדול ועצום שזמן לבקש בקשות. וכתוב, דרשו השם בהימצאו. זאת אומרת שהוא לא נמצא כל הזמן. מה זה בהימצאו? שזה עת מיוחדת. וכתוב, למה השם תעמוד ברחוק? תעלים לעיתות בצרה. וכתוב, מרחוק השם נראה לי. ולעיתים הוא קרוב, שכתוב, קרוב השם לכל קוריו. משום זה, ואל יבוא בכל עת אל הקודש. יש עיתים שאפשרים, ויש עיתים שהם אינם אפשרים. לעיתים אדם, זה כמו הדימוי שעולה לי בראש, שאדם מתחפר באדמה עם האוטו, ולוחץ על הגז, ולוחץ על הגז, ומתחפר עוד, ומתחפר עוד, שבן אדם נכנס לבריח, עושים עליו ביקורת, על מה שהוא מתנצל, ונכנס עוד, ונתנצל, ואז צריכים לחוץ עליו עוד יותר, בחיים לוחצים עליו, ואתה לא רואה שאתה עושה לעצמך יותר בעיות? תעצור, אל תענה עכשיו, עכשיו זה לא זמן להמשיך את הוויכוח. תעצור, אפשר אחר כך לעשות את זה, אפשר בעת אחרת. לא צריך עכשיו לפתור את זה. אפשר לחפש את הזמן היותר מתאים. ולעיתים כשאנחנו דחוקים בהרגשה, אז אנחנו רוצים כאן ועכשיו לפתור את זה, וזה לא הולך. לפעמים צריך למצוא את הזמן הראוי, ולא כל זמן הוא ראוי. עוד מ"א. עוד מ"א. רבי שמעון אמר, האו כמנה, מילה בעיתו, ואחיו ודאי. ואחה, אתה קודשה ברכו להזרה לארון, דלא יתאה באו חובה, דתאו בנוי, דהי את ידיעה. בגין כך, לא יתאה לחברה את אחורה לגבי מלכה. הדה הוא לכתיב, ואל יבוא בכל עת אל הקודש. כלומר, אף על גב דייחמה עידן, להתמסר בידה אחורה, להתנהגה על מה, והתמסר בידוי, לאחד בה, לקרבה ללקודשה. דעה ענה ושמי חדו, ובגיני כך, ואל יבוא בכל עת אל הקודש, והיא באה למנדה במה יעול. בזאת יבוא ארון אל הקודש, דעה זאת היא עת דאחידת בשמי, בהי יוד דרשימה בשמי, יעול אל הקודש, ואל יבוא בכל עת. רבי שמעון אמר, הרי עמדנו, דבר בעיתו מה טוב. וכך הוא ודאי, וכאן בא הקדוש ברוך הוא להזהיר את הארון, שלא יתאה באותו אבון שטעו בניו. כי עת זו ידועה שהיא מלכות. משום זה לא יתאה לחבר עת אחרת אל המלך. זה שכתוב, ואל יבוא בכל עת אל הקודש. כלומר, אף על פי שיראה העת שנמסרה בידי אחר, דהיינו בידי הסתרה אחר, להניג העולם, שתהיה נמסרת בידו כדי לייחד ולקרב בעולם אל הקודש, כי אני ושמי אחד, שגם הסתרה אחר אינו אלא משמש אותי, שום זה, ואל יבוא בכל עת אל הקודש. ואם רוצה לדעת במה יבוא, הוא בזאת, שמלכות הקדושה, דיינו באמונה, לפעמים יש לבן אדם אהבים חזקים, הוא מתרגז על אביו, על אמו, על רבו, על הוריו, על הממונים לו, והוא בא ורוצה לומר את הדברים, רגע, תעצור, אל תבוא בכל עת. אלא תבוא באמונה, יש לך אמונה, אז תבוא לדרוש, אבל שיש לך אמונה. כמו שכתוב, בזאת יבוא אהרון אל הקודש, כי זאת היא עת, היא המלכות.
הנחזת בשמי ביוד הזו, שהיא יסוד. הרשומה בשמי, ואל יבוא בכל עת אל הקודש. יש זמנים ידועים. אז מה זה בכל עת? בכל סוג של מלכות, בכל סוג של הרגשה. לפעמים יש רגשות כאלה שאיתם, אל תבוא, אל תבוא לבקש. אל תבוא אל הקודש. למשל, בעת שאין טהרה, לא לבוא לקודש. בעת שאתה מרגיש בגאווה או בדכדוך, אל תבוא אל הקודש. אלא מתי אני אבוא? כשתהיה בך אמונה, כשתהיה בך ענווה, אז תבוא אל הקודש. קודש נקרא גם זיווג. ולמדנו כבר תלמידי החכמים זיווגם מליל שבת לליל שבת. מדוע? זמן ראוי. אבל לא רק מצד הזמן הגשמי. עוד מבית. עוד מבית. טענה, אמר רבי יוסי, כתיב את הכל עשה יפה בעיתו. היי מילה עוקמה, בוצינה קדישה, ואח יהוד את הנינה. את הכל עשה יפה בעיתו, ואח יהוד ודאי. את הכל ודאי. עשה יפה בעיתו, דה בדה, ולא יתערבו נחרנין ביניו. בעיתו ממש, ולא באחרה. בגיני כך, אז הרות על הארון, ואל יבוא בכל עת אל הקודש. אבל במה יעול? בזאת, כמו דו כמנה, נכתיב, בזאת יבוא ארון אל הקודש. למד ואמר רבי יוסי, כתוב, את הכל עשה יפה ביתו. דבר זה העמיד המאור הקדוש, דהיינו רבי שמעון, הסביר זה, וכך הוא. שלמדנו, את הכל עשה יפה ביתו, וכך הוא ודאי. את הכל ודאי שהוא יסוד הנקרא הכל, הוא יסוד הנקרא כל. עשה יפה ביתו שהוא מלכות הנקראת את. זה בזה ולא התערבו אחרים ביניהם. ביתו ממש היא המלכות. ולא באחר, משום זה הוא עזר על אהרון, ואל יבוא בכל עת אל הקודש. בכל עת, עם כל האחרים, לא יבוא. עם מה כן יבוא? בזאת. שמלכות הנקראת זאת. כמו שהעמדנו, שכתוב, בזאת יבוא אהרון אל הקודש. יוצא מכך שיש לאדם, ודאי, נטיות ופיתויים, שלא ללכת בדרך הקודש. צריך להיזהר מזה מאוד. עוד מ"ג. עוד מ"ג. רבי אלעזר, הווה עטיף כמי אבוה. אמר לה, כתיב בכנישתא דקורח, ויעבדו מתוך הקהל. מהי ויעבדו? אלא כמו דכתיב, ועבדתי את הנפש ההיא מקרב עמה. אמר רבי שמעון, שנה אינון בני אהרון, דלא כתיב בהו אבדה, כי אינון דכנישתא דקורח, דכתיב בהו ויעבדו מתוך הקהל. הוא כתיב, הן גוונו עבדנו, כולנו עבדנו. להכללה אינון דהקריבו קטורת בוסמין, מתן וחמישין, להתאבידו ודאי, ואילן לא התאבידו. רבי אלעזר היה יושב לפני אביו רבי שמעון, אמר לו, כתוב בעדת קורח, ויובדו מתוך הקהל. מהו ויובדו? אלא כמו שכתוב, ועבדתי את הנפש ההיא מקרב עמה. קרב עמה. אמר רבי שמעון, משונים הם בני אהרון מעדת קורח. זה לא אותו דבר, בני אהרון. שלא כתובה בהם אבדה כמו שבעדת קור שכתוב בהם ויובדו מתוך הקהל. וכתוב, הן גוונו, עבדנו, כולנו עבדנו, שהוא כולל 250 איש שהקריבו קטורת הסמים, שהם נעבדו ודאי, ואלו בני אהרון לא נעבדו.
אז נכון שלא יכול לבוא תמיד לבוא לקודש, אבל גם כשהוא לא יכול לבוא לקודש, הוא לא נאבד. כוח שרצה לבוא לקודש שלא היה ראוי, הוא נאבד. בא בגאווה גדולה. אבל הם לא נאבדו. עוד ממדלת. עוד ממדלת. אמר לכתיב, ואל יבוא בכל עת אל הקודש. וכתיב, בזאת יבוא אהרון אל הקודש. כיוון דאמר, ואל יבוא בכל עת, אמר לו כתיב, בהמה זמנה יעול. אמר לאלעזר, היתמר ומי לחד הוא, וזמנה חד הוא, הבו ידי כהנה. אבל על מד אחיו ובנוי, בא לעזרה אחה, והיתמר. אמר ואנה, אחי סברנה, ובגין להתיישבה מילה בעינה. כתוב ואל יבוא בכל עת אל הקודש, וכתוב בזאת, יבוא אהרון אל הקודש. שואל. כיוון שאמר ואל יבוא בכל עת, למה לא כתוב באיזה עת יבוא? אמרת לי אל תבוא בכל עת, תגיד לי מתי כן לבוא. אל תבוא נגיד בערב ראש חודש, תבוא בראש חודש. או אל תבוא בראש חודש, תבוא באמצע החודש. תגיד לי מתי כן, ואני אבוא. שהיה לו לומר שבעשור לחודש יבוא אל הקודש. והוא אמר שבזאת יבוא אל הקודש ולא פרש הזמן. הזמן זה בזאת. באמונה. אמר לו אלעזר, לאביו, הרי למדנו הוא מילה אחת היא, ועת אחת היא, כי עת וזאת הם מילה אחת, דהיינו שניהם שמות המלכות, שהיו יהודים הכהנים. אבל על מה שחטאו בניו, רגע, כן, אבל על מה שחטאו בניו, רצה הקדוש ברוך הוא להזהיר כאן. דהיינו שלא יפגום בעת ההיא, מלכות שפגמו, כמו שפגמו בניו, נדב ואביהו. כבר למדנו, מאות ממא, אמר לו, וגם אני הייתי סבור כך, אלא רציתי לשמוע ממך כדי ליישב הדברים. למה? לא צריך להגיד לו שגם הוא חשב כך. אבל זה חוזר על הנקודה, שאם אדם יבוא אל הקודש כשהוא לא ראוי ולא מוכן, אז הוא ייפגם. עוד ממהי. עוד ממהי. אמר לאלעזר ברי, תח הזה, כל קורבנין וכל ילבן, נאיכה הוא דקודשה בריחו. אבל לא אבא נאיכה כמו דהי כתורת, דקתורת מעל ימי כולה. ובגין כך, הבו מעלין לגו בגו, מלחישו. והיתמר, ובגין כך, לא יתענשו כל בני נשה בשאר קורבנין, וילבן כמו בקטורת, לכל פולחנה דקודשה בריחו. אחה התקטר והתקשר יתיר מכולה, ועל די יקרה קטורת, והיתמר, שמן וקטורת, ישמח לב. אמר לו אלעזר בני, בואו ראה, כל הקורבנות וכל העולות הם נחת של הקדוש ברוך הוא. אבל אין הן נחת לפניו כמו הקטורת. אז הכל באמת, כל הקורבנות, זה נחת רוח. אבל לא כמו הקטורת. כי הקטורת משובחת היא מכל. ומשום זה היו מעלים את הקטורת לפני ולפנים. דהיינו במזבח הפנימי, במזבח הזהב. לקודש הקודשים, בלחש, ולמדנו זה. משום זה לא נענשו כל האנשים משאר הקורבנות ועולות כמו בקטורת. בקטורת נענשים כי זה קודש, וצריך להיזהר מאוד. כי שכל עבודת הקדוש ברוך הוא נתקטר ונתקשר כאן יותר מכל, ולכן אסור
בשום באופן לפגום במקום הזה שהוא כל כך עדין. ולכן שם היו אנשים גדולים יותר. כי קטורת היא התקשרות בלשון הרמי. כן נאמר, שמן וקטורת ישמח לב. לכן צריך להיזהר מקטורת, דהיינו מהקרבה שהיא מזויפת. והנחת רוח הגדולה ביותר יש לקדוש ברוך הוא בקורבנות, אבל בקטורת ביותר. לכן גם שם יש פגם גדול ביותר, לכן על זה שהם הקריבו יש זרה בקטורת, אז הם נפגמו בני אהרון. עוד מעבר. לא, רגע. עוד מעבר. פתח רבי שמעון ודרש. לריח שמנייך טובים וגומר. היקרא, הסתכל נא ב... ואחי הוא. לריח, מהי ריח? ריח דקטורת, דיהו דקיקה ומעלייה ופנימה מכולה. וחד צליק, ההוא ריח להתקשרה. בהוא משך רבות דנחליים הבוע. התארו דה בדה, והתקטרו כחדה. וכדי נינון, משכן תבן להנהרה. כעד ההתמר, לריח שמנייך טובים. פתר רבי שמעון ודרש, לריח שמניך טובים. מקרא זה הסתכלתי בו וככו. לריח, מהו ריח? הוא, כי ריח הקטורת הוא דק ומשובח ופנימי יותר מכל. וכשעולה הריח הוא יכול להתקשר באותו שמן המשחה של נחלי המבוע. שם צבירות הזירה, הם מאירים זה בזה ומתקשרים זה בזה. ואז שמנים אלו טובים להעיר, כמו שנאמר לריח שמניך טובים. פירוש. שמן הוא סוד חסדים. נכון שבמקומות אחרים הוא מפרש את זה כחוכמה. וריח הוא סוד הערת חוכמה. המאיר ממטה למעלה, מן המלכו. וחוכמה זו של החסדים אינה מהירה, אלא בהתלבשות החסדים דזירנפין. כי בלי החסדים דזירנפין, המלכו, גם אם היא משתוקקת מאוד, היא לא יכולה לקבל את האור. ועל ידי הקטורת מעלים ריח הזה מן המלכות אל החסדים דזירנפין להתלבש בהם. והם חסדים דזירנפין שנקראים שמנים. הם מתגלים על ידי הערת החוכמה, וזה שכתוב בקד צליק, שאלה הוא ריח להתקשרה וכו', התארו דה בדה. הריח שהוא סוד הערת חוכמה מתקשר בשמן, והשמן שהוא חסדים, מתגלה בהערת החוכמה על ידי קליטת הריח. זה שכתב הוא כדין אינו משכן תמה להנערה, שאנחנו מושכים אלו ההתקשרויות, הריחות, הם מתגלים בהערת חוכמה לידי קליטת הריח. שעל ידי קליטת הריח הם טובים להעיר. תהיינו בלי רוחניות הם לא טובים להעיר. קליטת הריח זה קליטת הרוחניות שבדבר, אז הוא יכול להעיר. כשאתה לא קולט את הנקודה הרוחנית בדבר, הוא לא יכול להעיר. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מה המובן הפנימי שכל המועדים, דהיינו שנה, חודש, שבוע, יום, וכולי, יש להם עיתים טובים ועיתים רעים. שאלה שנייה. הסבר מהו דבר בעיתו מה טוב? כיצד זה קשור לאהרון?
שאלה שלישית, כיצד נכון לבוא אל הקודש? ומה אתה למד מכך? מה ההבדל בין קורח לארון? שהרי קורח גם עליו ניתן חטא שרצה להתקדש, שלא בזמנו ולא במקומו. מדוע צריך לפעול בזמנים שיהודים שידועים כבחינת חסד ולא כדין? מה זה אומר על נפש האדם? שאלה הבאה. מדוע דווקא בקטורת צריך זהירות יותר מאשר בקורבנות האחרים? עד כאן היום, תודה רבה.